אל תדאגי, אני לא מצלמת את הפנים. היי בנות, אז כן, אתן רואות נכון, משהו שאני תמיד נגד, אבל כשמגיעה לקוחה, וזה מה שהיא רוצה, והיא לוקחת אחריות, אז הכל סבבה, וזה מה שאני הולכת לעשות. אז בעצם אני הולכת לעשות לעבודת אקווריום, על אורך כזה, אורך מטורף, עם טיפסים שמשתמשים איתם, בדרך כלל בתחרויות, אתם מאמינות שאני נחנקת בתחרויות ובתערוכות, וזה הכיף שלנו, זה הולך להיות הכיף שלי בשעתיים הקרובות לפחות. הלקוחה ביקשה את האורך הזה, וחשבתי שהכי נכון גם להראות את המנומר שהעליתי עבודה באינסטגרם, הלקוחה שלי, שיש לה אורך חצי מזה, וכל כך כל כך התלהבתם וביקשתם לראות איך אני עושה את העבודה באקווריום שעשיתי. אז לכן חשבתי שעל האורך הזה אני אוכל להראות לכם את זה הכי טוב שיש. אז אני עושה כאן משהו מורכב באקווריום, שאני אשלב גם את המנוחש וגם את הגליטרים שאני הולכת לעשות. זה די מורכב העבודה הזאת, זה לא עבודה של שעה, מכיוון שאני גם עושה לה את האקווריום, וזה לא הקישוטים. מה שאני הולכת לעשות למעלה זה עוד דברים שאני אשלב את הכל ביחד. כשיש לנו ציפורן כזאת שהיא קנבס, אז אנחנו באמת יכולות להשתולל ולעשות מה שבא לנו, וזה באמת מה שאני הולכת לעשות. הלקוחה הגבילה אותי רק מבחינת צבעים, אבל אין לי הגבלה, אין שום הגבלה. אתן מבינות למה כיף במקצוע הזה? אתן מבינות כשאני צועקת לכן לא להתייאש ולא להישבר? תקשיבו, זה פשוט הנאה מושלמת, ואני נשבעת לכם, אתם בעצם יודעות את זה יותר מהלקוחה, שאני מאוד התרגשתי לפני שהיא הגיעה, כי היא תיארה לי בטלפון בדיוק את מה שהיא רוצה. בדיוק את מה שהיא רוצה שיהיה לה על הידיים ואת מה שהיא אוהבת, וידעתי שזה הולכת להיות עבודה שאני באמת לא זוכרת שנים שעשיתי אותה, כי אתן יודעות באופן טבעי מרבית הלקוחות זה קצר, ממש טבעי, או טיפה ארוך, אבל בטח לא אורך כזה, ובטח לא שהלקוחה אומרת זה מה שאני רוצה. אני יודעת שלא עושים, אבל זה מה שאני רוצה, ואני מוכנה לשלם על זה. אז אין לה בעיה של זמן, לשבת, היא מאוד מעריכה, ואני מאוד מעריכה את זה שהיא בחרה בי, והיא באה, כי זה באמת בשבילי. אני פשוט גם מתנגד מכל רגע, אני מצטערת שאני קודעת. לא, את יכולה לדבר, זה בסדר. לראות אותך ואת ההתרגשות על הפנים גם, את יכולה גם לראות אותי, אני גם מתרגשת מאוד. זה כיף. ולראות אומנות מול העיניים. זה כיף. זה כיף שאתן כלקוחות נותנות לנו את הדבר הזה, כי מרבית הלקוחות לא נותנות. הלו? אז המדבקות האלו של המנומר
הן קצת שקופות. השתמשתי במנומר אחר שהוא לא היה שקוף, ושמתי מתחת אבקת אקריל צבעונית שחורה. מכיוון שהן קצת שקופות, אני לא אשים כלום למטה, על מנת שיראו את המנוחש. אז אני שמה אבקת אקריל רגילה, מה שאני עובדת איתה, ומעליה אני שמה את המנוחש. וכמובן, בונה מעל. אתם רואות בצורה הזאת. את החלקים המיותרים בקטיקולה אני מורידה. עכשיו, גם אם בקטיקולה אתן רואות פתאום שהורדתן וזה לא ירד כזה יפה, לא נורא. תמיד אפשר לקחת אחרי זה מכחול קטן ולצייר כאן, לתחום את הכל בשחור, ואז יש לה את הסיבוב היפה. אז תמיד זה יכול לצאת לכן מדויק. ככה זה נראה, ועל זה אני בונה. ואני ממשיכה שוב. אבקת אקריל שקופה. לא שכבה עבה, לא צריך. אני לא בונה כרגע את הציפורן. אני רק רוצה לשים את המדבקה שהיא תצמד ותשקע מאוד יפה על הציפורן. זהו. רק תיזהרו עם המדבקה כמובן, כי בגלל שהיא כל כך דקה אי אפשר להזיז אותה. חלקים שיש בצד והמדבקה לא כיסתה את כל הציפורן, אני מציירת אחרי שיופים. ממלא את כל מה שצריך. אז ככה בעצם, לכל מי ששאלה אותי איך עשיתי את זה, את המנוחש, בצורה הזאת. אתם רואות, אני קורעת את זה פה, ואופס, יש לי חור פה. אז אני פשוט תוחמת את זה עם מכחול וג'ל לציור שחור. אני בכלל אעשה יותר כדי להדגיש את המנוחש. ואני ממשיכה עם המנוחש. תראי, את חייבת לראות את החיוך על הפנים שלה. באמת? איזה כפרה. איזה כפרה. אני כבר אמרתי למה אני מרגישה כפה, זה לא נורא כפה. זה בסדר, גם אני מרגישה ככה. פתחי את היד, מאמי, פתחי, תורידי. עוד לחשוב שהיא רצתה קצת משהו פסטלי וזה, אני באותו רגע נחנקתי. אני כבר לא יודעת אם מישהי מבינה עד הסוף את הנפש שלי. אני רוצה דרמה קווין, פעם ראשונה. דרמה קווין. מה נראה לך, פסטלים? נראה לך? היינו גומרות פחות מחצי שעה, אפילו שזה ארוך. תני לי להשקיע ולתת לך. יכולות לדבר, זה בסדר. למה את לא עושה ציפור? אני לא רוצה, ביקשתי, התחננתי. תקשיבי, אני עשיתי לה... תקשיבי, אני עשיתי לה לק אדום. את לא מבינה איך התחננתי לפניה, וצילמנו את זה לסרטון ביוטיוב. ממש התחננתי לפניה. בנות התנורות, אני משאירה בכוונה, כי אני הולכת לשחק, אבל ככה זה נראה. ואני אחזור אליכם ברגע שאני אשים לה את האקריל של הבנייה. זהו, תחבי לי את היד השנייה. Thank you.
כן, ברגע שמבינים את הראש, כן. אני רק אמרתי, פשוט בלי ירוק וכתום עליי. נכון. אין מצב. ולכן הכנתי דברים שהם לא ירוקים ולא כתומים ולא... אני שרת את הצבע כתום. את טועה, אני יכולה לשנות את דעתך. תשמחי עליי. בואי נגיד שבכתום לא נתעסק. לא, אבל תדעי לך ש... ירוק, וואו. אתה כמו כמובן אינו אמורות עם ציפורניים ירוקות. אתה אומר לי את זה ליד ליאל וענבר, הוא אמר לי ביום שאתה עשית ציפורניים כאלה ארוכות, בצבע ירוק, לא משנה לי העיצוב, אני מתחתן איתך. רגע, מאמי, לא לזוז עכשיו בכלל. בנות, מה שאני עושה עכשיו, אני בעצם עושה לה את הבנייה, מילוי, מה שתקראו לזה. אני בונה לה את האקריל על כל האקווריום שעשיתי. וכמובן שציפורן כזאת צריך לשים הרבה מאוד כדי לחזק אותה, אבל במקומות הנכונים. זה לא אומר שעכשיו הציפורן הזאת תיראה כמו איזה הר אחד גדול. אבל כרגע אני אמלא פעמיים, ואז אני אבחן ואני אראה את מידת החוזק במיוחד בנקודת הסטרס. אז אני נוהגת לעשות בעבודות כאלו, לא משנה אם הציפורן קצת פחות ארוכה מזאתי, אני עושה 5 אצבעות, יד אחת, וחוזרת חזרה לזרת, לא מתקדמת ליד השנייה. זה נראה אחרי הנחת חומר, ואני מתחילה בשיופים, תוכל להרים את היד, לקחת את היד הזאת. אני מתחילה בשיופים בדיוק כמו שיופים שאני עושה לכל לקוחה, ארוך, קצר, ראש קטן, מפרידה את האקריל מהאור. אני מניחה את האקריל טוב, אז אין לי כל כך מה להפריד, אבל הראש הקטן זה מבחינתי פוליסת ביטוח, ולכן אני לא אוותר עליו אף פעם, ותמיד אני אתחיל איתו. עכשיו, אתן זוכרות מה אמרתי מקודם בתחילת הסרטון. לא מעניין אותי מקטיקולה, ולא מעניין אותי אם תוך כדי שייפתי איזשהו חלק בציפורן. מכיוון שאני הולכת לצייר מעל ולחסות עם פיגמנטים של זיקית וכל מיני מה שיעלה לי באותו רגע בראש, ואז כל חלק ששייפתי אותו, או שאתן עושות עבודה כזאת ושייפתן, אל תיבלו אם פתאום יש פה חור בגלל שיוף. להפך, הציור מעל, התיחום, הופך את כל מה שיש כאן לקישוט שנראה תלת ממד. כי יש למעלה משהו ויש למטה משהו, וזה הרבה יותר יפה מאשר לקבל את זה בצורה מאוד מדויקת ולא לצייר מעל כלום. עכשיו אני מחליפה לראש קרחת, ראיתם אותי הרבה מאוד פעמים עובדת בצורה הזאת, עם הראשי שיוף. מה, יד הזאת. מה, כן. יש גם ראש שנקרא ראש עיראקי, מיכאלה. כן, יש ראש שנקרא ראש עיראקי. אז מה שאני עושה, אני משייפת ועושה את כל החיתוב יחד עם הפתירה, רק כרגע זה הקדמה.
ככה הציפורה נראית אחרי שיוף. כמובן שבאמצעות השיוף של הפצירה, מי שעושה ציפורניים ארוכות, להדגיש כאן את נקודת הסטרס. זאת אומרת, מפה עד לפה זה חייב להיות סטרס מאוד. כאן הן חוטפות את המכה, כאן זה כואב להן. כל השאר אני עושה הרבה יותר דק, זה אומר בקטיקולה ובקצה החופשי. שם אין צורך בעובי. אני יודעת שיש בנות שחושבות שאם הן יעבו את הציפורן, הציפורן תהיה חזקה ולא תישבר ללקוחה. זה לא נכון. יש מקומות שאנחנו מחזקות יותר, מעבות יותר, ושאר הנקודות אני לא עושה את זה, כי אז אני באמת מאוד מכערת את הציפורן והיא לא נראית יפה. היא נראית מגושמת ועבה. אז אני אמשיך לשייף כמו שאתם רואות, ואני אחזור אליכם עם הפצירות. אתן זוכרות את הקטיקולה שאמרתי לכם שאם אתן משייפות וזה קצת יורד, לא קרה כלום. מה שאני עושה, אני פשוט מתקנת את זה עם ציור בג'ל שחור. אני שמה את הפיגמנט של הזיקית. כדי להבליט יותר את כל מה שיש כאן. ואני מלכלכת את זה. אז על הזיקית כמובן שאני שמה שוב את הטופ קוט.